אני פיניטל, המנהל הפדגוגי של תוכנית הילה ברשת עתיד. מעל עשור שאני עובד עם בני נוער בסיכון, ביליתי שנים בתפקידי שטח, ביניהם בניהול בית הילה בפתח תקווה. בין לבין עבדתי גם במערכת החינוך הפורמלית, ייסדתי את הפקידה ליזמות וחדשנות של מחוז דאביב. היום, כל מה שאנחנו עושים זה למצוא את הפדגוגיה הייחודית לבני נוער בסיכון, מתוך אמונה שהיא המפתח לחיים משמעותיים ארוכים. אני שמח לפתוח את החלק הפרקטי במסע אליו יצאנו, חינוך להבנה. בסרטון זה אקח אתכם איתי לסיכום ביניים במסע שתוכנית הילה החלה לפני כשנתיים וממשיכה בו עד היום. אנסה להסביר את החיבור בין תפיסת העולם החינוכית פדגוגית שלנו, הקולטורציה הומנית, לבין הפרקטיקה הפדגוגית שבה בחרנו, חינוך להבנה. במהלך השנתיים האחרונות אנחנו מטמיעים בהדרגה את המושג הקולטורציה הומנית. המושג קצת מפחיד בשמיעה הראשונה, אך לאחר שמבינים אותו, מתיידדים איתו, גם אם לא תמיד מסכימים איתו, הקולטורציה ההומנית היא האידיאולוגיה הפדגוגית שאנשי חינוך מובילים בתוכנית היל"ה, בחרו בה, ואף המציאו אותה. הבחירה בהקולטורציה ההומנית והמצאתה נעשו בתהליך ארוך ורצוף בדיונים בוויכוחים לשם שמיים. הדיונים והוויכוחים נמשכים ויימשכו, וטוב שכך. אנא קראו את החוברת הקצרה שפרסמנו בנושא זה, והצטרפו לדיון ולוויכ לפי האידיאולוגיה הפדגוגית שקראנו לה קולטורציה הומאנית, מטרתה החינוכית של תוכנית היל"ה היא להשפיע על אישיותם של הלומדים, על יחסם לעולם ולעצמם, באמצעות התנסות בתרבות וחינוך להבנה, תוך תמיכה בכל נער ונערה. מה זו התנסות בתרבות? מה זה חינוך להבנה? מה זה תמיכה בכל נער ונערה? בהתנסות בתרבות הכוונה להתנסות מתרשמת ולהתנסות יוצרת בתרבות. מבחינת התנסות מתרשמת, אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו ילכו למופעי תרבות, לקולנוע, לתיאטרון, לקונצרטים, רוק, פופ, ג'אז וגם קלאסי, למוזיאונים ועוד, והתנסו בחוויות משמעותיות. מבחינת התנסות יוצרת, אנחנו רוצים שהלומדים שלנו ייצרו תרבות, קולנוע, תיאטרון, מוזיקה, ציור ועוד. בימים אלה התחלנו להקים מרכזי תרבות שונים וכמה מרכזי הילה. אם המהלך יצליח, וזה תלוי רק בנו, נרחיב אותו למרכזים נוספים. על חינוך להבנה נדבר בהמשך, לשם כך התכנסנו. על תמיכה בכל נער ונערה המכונה אצלנו חינוך טיפול, נדבר בהזדמנות אחרת. לפני שנפרט מהו חינוך להבנה, נגיד משהו על הקשר בין חינוך להבנה להקולטורציה הומנית. את האידיאולוגיה הפדגוגית, הקולטורציה, בחרנו מתוך שלוש האידיאולוגיות הפדגוגיות הקיימות. לאידיאולוגיה אחת קוראים סוציאליזציה, ומטרתה היא לסגל את הצעירים לחברה שאליה נולדו. להקנות להם כלים שיאפשרו להם לתפקד בחברה. לאידיאולוגיה השנייה קוראים הקולטורציה, ומטרתה היא להשפיע על אישיותם של הצעירים, ברוחה של התרבות, ולעודד אותם לחיות חיים בעלי משמעות עמוקה. ולאידיאולוגיה השלישית קוראים אינדיבידואציה, ומטרתה היא לאפשר לכל ילד לממש את עצמו. כל אידיאולוגיה פדגוגית מציעה ללומדים משהו בעל ערך רב, ולכן הנטייה הראשונית היא ליישם את שלוש האידיאולוגיות. אך הבעיה היא שלא ניתן ליישם את שלושתן במסגרת חינוכית אחת, משום שכל אידיאולוגיה מנטרלת את ההשפעה הפדגוגית של שתי האידיאולוגיות האחרות. לכן צריך לבצע הכרעה טראגית, לבחור באידיאולוגיה אחת. אנשי חינוך של תוכנית היל"ה בחרו מטעמים שונים ומנומקים באידיאולוגיה השנייה והקולטורציה, והם הוסיפו לה הומנית. בתוספת הזאת הם התכוונו לומר שהתהליך הקולטוריסטי-פדגוגי של התוכנית חייב להיות רגיש מאוד למצבם של כל נער ונערה, כלומר להיות בעל ממד חינוכי טיפולי, ועל זה כאמור נדבר בהזדמנות אחרת. אז מה בין הקולטורציה ההומנית לחינוך להבנה? אמרנו שמטרתה של הקולטורציה ההומנית היא מפגש מתרשם ויוצר עם תרבות. תרבות אינה רק אומנות, שבה הלומדים שלנו התנסו במרכזי התרבות המוקמים, אלא גם ידע. ידע מדעי ופרשני, שיטתי, המאורגן במקצועות הלימוד. בתוכנית היל"ה אנחנו מלמדים ידע, ואנחנו רוצים שהתלמידים שלנו יבינו אותו. אפשר לרכוש ידע ללא הבנה, לשנן אותו לצורך בחינה ולשכוח. אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו יבינו ידע, ובאמצעותו יבינו טוב יותר את העולם ואת עצמם. כלומר, הקולטורציה ההומאנית מתייחסת בכבוד לתכנים. יחסה לתכנים הוא כאל תכלית לעצמה. התכנים אינם אמצעי להשגת תעודה. אלא נושאי ערך עצמי. הם ראויים להבנה, משום שהם הופכים את העולם למובן, להגיוני, לנשלט. לקולטורציה הומנית ישנם, אם כן, שני מוקדים: התנסות בתרבות וחינוך להבנה. במפגשים הבאים ננסה להבין מהי הבנה, וכיצד מלמדים להבנה. לסיום, אני מאמין שחינוך להבנה מבטא בצורה הטובה ביותר את האמרה הידועה שלנו. לא לוותר לאף אחד, לא לוותר על אף אחד. כלומר, אנחנו מאמינים שגם בני נוער בסיכון יכולים וראויים להבין.